אחת העבירות הפליליות הכואבות בספר החוקים זאת עבירה של גרימת מוות ברשלנות. הנפוצה שבהן היא עבירה של גרימת מוות ברשלנות בתאונת דרכים. מצד אחד יש את אותו מנוח שברגע אחד נגדעו חייו בגלל איזושהי תאונת דרכים שכנראה גם יכולה הייתה להימנע. מצד שני, הנאשמים בעבירות האלה זה כולנו. זה יכול להיות אני, זה יכול להיות אתם, זה יכול להיות כל אדם מן היישוב, אדם שאין לו רקע פלילי כלשהו, מעולם לא הסתבך, לא נחקר במשטרה, אדם נורמטיבי לחלוטין. זאת באמת שאלה, האם ראוי בכלל להעמיד לדין פלילי אדם שעבר עבירה של גרימת מוות ברשלנות? כי הרי לא הייתה לו כוונה פלילית, הוא לא רצה לבצע עבירה, הוא אדם נורמטיבי שעשה איזושהי טעות. הטעות הזאת היא טעות שאינה סבירה, ולכן בית משפט יכול בסופו של יום להרשיע אותו בעבירה של גרימת מוות ברשלנות. העונש שבתי המשפט גוזרים בסופו של הליך על אדם שהוא הורשע בעבירה של גרימת מוות ברשלנות בתאונת דרכים הוא עונש מאסר של ממש, כשנת מאסר, או ניהול נכון של ההליך על ידי עורך דין מקצועי ומיומן בתחום הזה יכול להוביל אף לזיכוי הנאשם, ויכול להוביל לעונש מופחת, למשל עונש מאסר שלא ירוצה מאחורי סורג ובריח, אלא עונש המאסר הזה ירוצה בדרך של עבודות שירות.